איזה כיף להיות כאן שוב. אז היום אני אראה לכם אוטומציה שבניתי לעצמי, ששולחת לי כל יום את האירועים שבעצם שמרתי לעצמי ביומן שלי. אז המודול הראשון, מודול של גוגל קלנדר. האוטומציה פועלת בעצם ב-8 בבוקר פעם ביום, ויש לי כאן את היומן שלי שחיברתי אותו. אני בעצם יכולה כאן להוסיף איזה יומן שאני רוצה על ידי חיבור של הגוגל שלי, וכאן אני בעצם כותבת לו איזה תאריכים אני רוצה. כאן אני כתבתי לו שאני רוצה בעצם את התאריכים של היום. ההתחלה של היום זה עכשיו, 8 בבוקר, והסיום של היום זה מחר. כאן אני אומרת לו שאני רוצה את כל הסוגי אירועים, והמודול הבא, אני סידרתי לי את זה בעצם שיהיה לי הכל מסודר לפי התאריכים, שאני אראה בעצם שאני מקבלת את התאריכים בפורמט כזה של היום והשעה. המודול הבא, אני סידרתי לי את זה בעצם בעזרת רשימה של וי, תאריך ומה הנושא של האירוע. המודול האחרון זה מודול ששולח אליי דרך הטלפון של בעלי בקבוצת וואטסאפ ייחודית אל הנושא הזה. ככה אני מקבלת בכל יום, בוקר טוב, הנה הלו"ז שלך להיום עם רשימה של כל האירועים. אני רוצה גם להראות לכם איך זה נראה בפועל. אז יש לי קבוצה שקוראים לה היומן שלי, והנה זה, כל מיני ימים נגיד שלא היה לי שם איזה פגישות מיוחדות, אבל הנה, יש לי כאן רשימות של דברים שהיה לי. אז זהו, אתם מוזמנים לקחת השראה ולעשות כזה גם אצלכם. אם הכנתם כזה גם אצלכם בעסק שלכם בעקבות הסרטון הזה, אני ממש אשמח שתגידו לי. יאללה, שיהיה לכם בהצלחה.